Got it, yeah? אתם אחוזים לי את זה, תראה, אני אראה לך איך אני אוכלת את זה. אם אני אוכל, אתה תאכל אולי? תראה, זה אוכל, תראה. כן, אני אוכל, בסדר? כזה. לוקחים אותו. אתה לא רוצה? מה זה? אתה רוצה את זה? לא? זה טוב, נכון? זה כמו בצל. אתה לא מאמין שזה אוכל? אתה לא מאמין שאפשר לאכול את זה? אתה רוצה לראות איך אני אוכלת את זה? זהו, גמרנו.